היי לכולם, אין כמו הארץ שלי. שיפוצים, תיקונים, פקקים, הכל בסדר, כי זו הארץ שלי. חזרתי מטיול נפלא בתאילנד, ואתם תראו בשבוע הקרוב, אני עורך את כל הסרטונים שהעליתי לפייסבוק, ויהיה לכם סרט שלם על תאילנד ביוטיוב. ואז תבינו מה קורה. את הכתוביות ייקח לי יותר זמן להכין, כי אצטרך כנראה עזרה של אולי של המדריכה, כי לא תמיד אני אזכור מה של מה, ואני לא רוצה גם לשבש את השמות. אז אין פה ישראל, ומי שרוצה המלצות, על כל מקום בעולם, כדאי לו לפנות אליי, כי בקרוב אתחיל לעשות הרבה מאוד טיולים בביקורת לקוח סמוי מטעם אחת החברות המובילות. להתראות לכולם, אוהב אתכם.